מילים. כן, אבל בוא תשמע משהו חשוב. מקודם נסעת, מלמעלה ללמעלה. לא הסתכלת, יש שם כביש. נתת ספיק כזה גדול, נסעת במילוט כזה. פה באים מכוניות, ראית מאיפה באים מכוניות? במזל היה אוטו, אתה לא ראית אותו, אין הכל בארץ. נתת ספיק מכאן ולא הסתכלת. והבן של עופר, באותו מצב, דחף אותו אוטו ואחד בבראש. תוריד את הכובע ותסתכל. פעם הבאה, אתה בא עד כאן עוצר. בסדר? תסתכל נשמה, שאלוהים ישמור אותך, שים לב. לא היה לי מושג על מה הולך להיות הסרט הזה, אבל התחלתי. ידעתי שהוא הולך להיות עליי. בוקר טוב. הלילה דווקא ישנתי טוב. חלמתי עליה שוב. רציתי, כמו תמיד, לגעת לה בגב, אבל לבסוף ויתרתי. בואי נשכב. חשבו שזה אמיתי עוד. זה יקיר. יש לו זין ענק. וזה שמוליק. הוא סתם מחייך. הוא בדיכאון עמוק. בונז'ור. יאללה, תסע. זאת ענבל, אחותי. תכף תכירו את זוהר. בזוש! מיצי, מה העניינים? בזוש. אהלן. מיצי, איך עושים זום אין, זום אאוט? שמתם לב איך היא קראה גם לי וגם לחתול, מיצי? אפילו הילדה הזאת לא הצליחה לקרוא לי אביב פעם אחת. והילד די מרוכזת בעצמה. טוב, אז זאת עינת. וזאת עצובה? וזאת יעל. קצת, כן. עם שתיהן שכבתי בשבוע האחרון. אתם מבינים? חברה שלי מזדיינת עכשיו בג'רוזלם. מה, החברה שלך מזדיינת עכשיו בג'רוזלם? והם עוזרים לי לשכוח. אז פעם בשבוע-שבועיים אני נוסע לבית הוריי בשביל הבשר. אני לא עושה תחילה, אני לא מבשלת לך את זה בשר. אני אוהב בשר. לא. אפשרתי קצת לאהוב בשר, אבל אני עדיין אוהב בשר. גולה זה בשר. ובחזרה כמעט לאותו מקום. מה זה זה? לא, זה לא אתכם. זה את מי? את אבא שלי?